שישי, בערוץ הראשון. שלום לצופים, הערב נעביר את רגע ההכרעה במשחק הכי ספקטקולרי במונדיאל 2014. איתי בעמדת השידור, עמיתי דני נוימן. ערב טוב דני. שלום מאיר, בהחלט, הולך להיות אחד המשחקים החשובים של המונדיאל. ובכן דני, למגרש עולה טל, השחקנית היפה, שאת פריצתה עשתה בשיעורי המדרגה של המדריך גיל, ומשם בהתמדה התמקמה כשחקנית מפתח מוכשרת ואתלטית במכבי הוד השרון. כן מאיר, כמו שידוע לך, איתה ניצב השחקן מטושטש הפנים, המכונה יוט. יוט התחיל את דרכו בקבוצה צפונית ומרוחקת, מכבי כמון, ובנחישות ובאדישות סלל דרכו מעלה לקבוצה המובחרת, פלסר צנחנים. דני, אפשר לראות שהשחקנים היום בשיא כושרם, אחרי שהקפידו על תזונה נכונה וצלחו סדנת ניקוי רעלים מחמירה. אני זוכר שבכושר כזה הם היו בפעם האחרונה במשחק הידידות בצ'ילה בטיפוס לטורוסים, תחת תנאים קשים וגשם זלעפות, אך סיימו את הטרק בזמן שיא. כבר בתחילת המשחק רואים שיוט מתמזמז עם הכדור, שטל המדהימה פותחת בריצה מרשימה על הקו הימני. אכן, יוד מזהה את הריצה של טל ושולח לעברה את הכדור בציפייה לקבל חזרה, אך טל מעדיפה למסור את הכדור לשחקן אחר בקבוצה. יוד לא מתייאש ומתחיל בכדרור במעלה הפס של אנפורנה. וואו, כבר התקפה נוספת. יוד מסמן לטל לצאת לטרק לבייס קמפ של האברסט. יוד וטל ממשיכים להשתעשע באגף ימין ויוצאים לעוד התקפה עולמית. דאבל פס מרשים של השניים עד כה. יוד מקפיץ לטל עם הפלש לתוך הרחבה. טל מניפה את הרגל ואוי! כמה חבל, הכוון הרים את הדגל לנבדל. זה היה ממש על הקסקס. אכזבה גדולה לאוהדים. אם השניים ימשיכו כך, לקבוצה היריבה לא יש סיכוי. מאיר, אני יכול להגיד לך שבטוח שהרבה צופים יושבים עכשיו בבית ומאמרים שבשלב זה כבר יהיה גול. רגע דני, אני חייב לקטוע אותך. הכדור עובר לבאר שבע, איזה מתח. טל מתמקמת בעמדת החלוץ בקומה השמינית של וינגט 82, ויוד עובר להתקפה באותה הקומה בווינגט 78. האדישות של יוט משחקת לרעתו. לא ברור מה יהיה המהלך הבא. נראה לי שלימודי ההנדסה מכבידים על שני השחקנים. אבל הדרבי חוקים משלו, והמשחק חייב להימשך. דני, שים לב, נראה שיוד מצליח להתעשת, מרים את הראש ובמסירה מדויקת מוצא את טל על קו ה-16 עם הפנים לשער גול! כבר מתחילת המשחק, הכימיה בין השניים הייתה ברורה. כנראה שזו אכן תחילתה של ידידות מופלאה. האם בעוד מספר שנים יגדלו יחד ילדים בבית קטן במושב? טל ויוד ממשיכים המומנטום הטוב של הדקות האחרונות. כרגע ניתן לראות שטל משאירה אחרי השובל של בגדים וניירות, ויוד הפדנט מחפה ומצליח להשתלט על הבלגן. מאיר, לא סתם יוד מסדר אחריה. יש שמועות שבבית טל שובה את ליבו עם עוגות רטובות. כן, ומספרים שהוא מתייצב לידה בעמדת הסושף. מאיר, תראה איך שהם מותירים את באר שבע מאחור ושועטים לעבר העיר הגדולה. נראה שהכיוון חיובי. הכדור עובר מדירה לדירה. האם תימצא הדירה המתאימה? 5 דקות לסיום המחצית הראשונה, טל ויוד מתקדמים למרכז. אך אבוי, מה קורה? משהו לא מסתדר. מה יוד חושב לעצמו שהוא עושה? לאן הוא לוקח את הכדור? לאן הוא הולך? איזו החמצה. לא להאמין שדווקא עכשיו יוצאים להפסקה. מהמחצית הראשונה אפשר לראות משחק דינמי, מעניין וחוצה יבשות, אבל לא ברור איך יסתיים. אם נסכם את המחצית הראשונה, ראינו שטל נקטה בשיטה חינוכית. זה לא מפתיע לאור עברה המפואר בשנת שירות וכמורה חיילת. בלי ספק היא משחקת משחק חברתי ושוברת לבבות אפילו של אוהדי הקבוצה היריבה. מצד שני, היא עומדת על שלה ועל דבר אחד לא מוכנה להתפשר. שנאתה הגדולה למאכל האהוב על יוד, חומוס! יוד מתגלה כשחקן עקשן, ועם זו קבוצתי ואהוב בתוך הצוות. עוד בשורותו הצבאי היה יוד חייל מורל והסתער תמיד ראשון לעבר המשימה. רואים שבעצם אף פעם לא השתחרר מהצבא. שלום ותודה שחזרתם אלינו לפתיחת המחצית השנייה. טל ויוד רצים בכיוון משותף, ממש כמו באימוני הריצה של ימי שבת. לא ברור מה מתרחש. איך התהפכו היוצרות? פתאום ההרמוניה מתפתחת במגרש? וואו, יוצאים למצפרצת לחיפוש משותף של דירה. מתקדמים במרץ עם הכדור, מתמקדים באזור 2 ורצים לכיוון בלוף. התקפה מהירה, לא יאומן. איך המשחק מתעורר? מה קרה ליוד? מה הוא מחפש שם בדשא? עוד משטח אצל הגינה?
איפה טל? לאן נעלמה בדקות האחרונות? האם שוב עצרה בנעמן לקנות מייבש חסה? או אולי רוקנה בסופר יהודה את הגבינות? דני, עוד פעם אתה מבלבל את המוח. וואו, תראה, למגרש מתפרצת טרנטה ירוקה. השופט מתקדם לעברה ונראה שיש מחלוקת סביב המכונית הישנה. טל דורשת מהשופט כרטיס צהוב. יוד מצליח להתחמק, אך זה נגמר באזהרה. מאיר, לא תאמין, יש שמועות שטל יוצאת לארצות הברית לעבודה. יובל מנצל את ההזדמנות לתכנון המהלך שיכריע את גורל המשחק. מכין את המגרש הביתי, קונה טבעת בעיצוב אישי, הכל בשושו. טל בטיסה חזרה, לא צופה את המהלך של יובל, טל נוחתת, איזו הפתעה! כמובן שמסכימה, התאריך נקבע לפני שמוצאים מקום. החיפושים בעיצומם. שים לב, תראה, שחקן מרכזי מתעלף בחווה. השניות בשעון רצות, אנחנו בדקה ה-90, תכף נמצא מקום, אולי יפתיעו. רצים אחרי הספקים. גול, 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 גול! Coração fica na rede, na rede, na rede. I dare you.